טוב, עכשיו נצא לסיור באזור נווה שאנן. אם תרצו בהמשך גם לראות דירות יד שנייה או חדשות, אתם תמיד יכולים לפנות אליי בתגובות ולהגיד לי מה הייתם מעדיפים לראות, חדשות, יד שנייה, או שאני צריך לשלב ביניהם. כאילו, ושתי מקובלים עליהם, אין שום בעיה. יש לי המון חומר, רק תגידו. בוקר טוב אנשים, אני רודיון, תווך נדל"ן, אזור חיפה והקריות. היום אנחנו נמצאים בשכונת נווה שאנן, חיפה. אנחנו נדבר עליה קצת היום. שאלה היום זה אם הייתם מביאים לי 2 מיליון שקל לקנות דירה בחיפה, האם הייתי בוחר בנווה שאנן או במקום אחר. אנחנו נבדוק היום יתרונות, חסרונות של השכונה, עם כל הדברים שנמצאים בה, ואם עדיין רלוונטי לקנות ב-2020-2026 דירה בחיפה, בנווה שאנן כמובן. ועוד משהו קטן שאני רוצה להגיד, אני מת פה על הטבע. כל מקום בנווה שאנן, פינה עם טבע מדהים. המינוס היחידי שהייתי נותן לנווה שאנן, או לחיפה בגדול, זה כל המדרגות האלה. זה כל חיפה תמצאו דבר כזה, זה באמת, כל מי שגר בחיפה, לרוב זה אנשים חטובים, ואז אתם שואלים אותם מה אתם מתאמנים בחדר כושר, זה מונים לכם, לא, אנחנו גרים בחיפה. טוב, אז ככה, נווה שאנן זו שכונה אחת הגדולות בחיפה, והמוכרות, למה מוכרות? כי קודם כל הקרבה שלה לטכניון עושה את ההבדל, כאילו בגלל הקרבה שלה לטכניון הרבה אנשים מכירים אותה. דבר שני, לא רק בגלל זה, גם דבר שני, יש פה המון משפחות צעירות שאוהבות לגור פה, גם אנשים שגרים עשרות שנים. יש פה הכל מהכל, וכמו שאתם יכולים לראות, יש פה הרבה תנועה, גם עסקים קטנים, סופרמרקטים וכל דבר כזה או אחר בעצם, כל הנוחיות שבן אדם צריך. זה מרכז זיו פה. אחד היתרונות הגדולים בשכונה הזאת בעיניי, זה שיש פה באמת את כל השירותים קרובים. מה הכוונה? זה מין, אפשר לומר שזה עיר בתוך עיר, בואו תראו קצת. שזה עיר בתוך עיר. עכשיו, מה שזה אומר, שאנשים לא חייבים לצאת מפה. זה למה הרבה משפחות בוחרות לגור פה, וגם אפילו אין להם בעיה לא לצאת מפה. עוד פרט חשוב, זה הפוטנציאל שכירות פה. יש פה פוטנציאל שכירות גדול לאנשים שמשקיעים. למה? כי זה קרוב לטכניון. והמון אנשים רוצים להזכיר פה, זה מקום ממש נחשק כביכול, באזור חיפה. וזאת הסיבה, אתם רואים כמה עסקים יש פה, זה מרכז זיו כאילו. יש לכם עוד המון מרכזים בחיפה, אבל זה אחד המרכזים הגדולים. יש פה הכל, וזה נווה שאנן עם מחירים ממש סבירים לדירות, ממש כאילו מתאימים למשפחות, למשקיעים, לכל מיני אנשים. יש פה דירות מכל הסוגים. עושה איתכם עוד סיבוב בנווה זיו, ואני אראה לכם טיפה את האזור, שתראו ותבינו על מה מדובר. אתם רואים כמה חיים יש פה בשכונה. כל העסקים שאתם רוצים, יש שם גם דומינוס. שווארמאיות כאלה. זה מרכז זיו בעצם, זה מה שאתם יכולים כאילו למצוא פה ברגע שאתם מגיעים. כל העסקים, מכולת, מרי, עניינים, יש הכל. אנשים גדולים, רואים כמה עסקים. וזה הכל בתוך שכונת נווה שאנן, מרכז זיו. תראו, יש כאן בניינים כאלה, יש ותיקים, יש בניינים קצת יותר חדשים כמו שמה. ובגדול אני אגיד לכם ככה, מי שמתחבר למגדלי יוקרה יותר וכאלה, אז אולי יתחבר למקומות קצת אחרים בחיפה. פה יש לכם באמת שילוב, מה שכן, היתרון פה שיש כאן מציאות. מה זה מציאות? יש פה הזדמנויות. זה מה ש... כל נווה שאנן זה בעצם הזדמנויות.
זה אפשר לומר שזה אפיון שלה. אתם רואים איזה בנייה ויש המון פארקים כאלה מדהימים. פארקים עם, אתם רואים כאלה, ממש מתאימים למשפחות, לבוא ברגוע עם הילדים, לתת להם קצת לרוץ, קצת לשחק, רחוק מהכביש כמו שאתם יכולים לראות. כשאתה מסתכל על בניינים כאלה בעצם, אז אתה שואל את עצמך, איך הבניינים האלה ייראו בעוד 10-15 שנה, בזכות ההתחדשות העירונית של חיפה, שם היא מחדשת את כל האזורים, ואת נווה שאנן בפרט. זה גם נקודה למחשבה. נעשה איתכם עכשיו סיבוב הליכה, זה ממש 200 מטר לשם, זה מרכז זיו, ופה זה כבר שכונה חדשה, בנייה חדשה כמו שאתם יכולים לראות, בנייה ממש יפה. הקבלנים שבנו כאן באמת אנשים מקצוענים, כי זאת בנייה, אני אישית לא ראיתי הרבה כאלה בתים יפים. יש לכם פה בין הבתים, יש שם מין מדרגות כאלה ויש שם קצת מין יער קטן כזה, ופה יש לכם פארק. אתם רואים ילדים משחקים נהנים מזה. שם בהמשך מתחילה שכונה קצת יותר ותיקה, אבל עד לפה יש בנייה חדשה, כמו שאתם יכולים לראות. וגם בין הבתים לפעמים תוכלו לראות נוף של הגבעות של חיפה וכל האזורים האלה. אז אתם רואים כמה, כאילו איזה רגוע פה באזור הזה. טוב, אז ככה הגענו לנקודה שאני בעצם שואל את עצמי שאלה פשוטה. אם מחר הייתי צריך להעביר לכאן את המשפחה שלי, האם הייתי עושה את זה? התשובה היא כן, חד משמעי כן. למה? כי אני רואה בנווה שאנן שכונה עם המון פוטנציאל, שכונה עם השירותים, עם שירותים קרובים, כמו שהראיתי לכם קודם, הכל נמצא במרחק הליכה, עם התפתחות עירונית גדולה, יש פה המון בניות מסביב, והאזור רק הולך וגדל, ואני מאמין שזה גם פוטנציאל גדול למשקיעים, ואם אני הייתי קונה כאן דירה, אז כנראה הייתה עולה בכמה וכמה פעמים. וקודם כל גם הפארקים, כן, אי אפשר לשכוח אותם. יש לכם פה כל, לא יודע, 100-200 מטר פארק ירוק, יפה, מקום לילדים, לנוח, לרוץ, ליהנות. בקיצור, באמת עיר בתוך עיר, בוא נגיד ככה. אם הייתם רוצים להופיע באחד הסרטונים הבאים שלי, אני מתכוון כאילו שאני אעשה סקר על הדירה שלכם ועל השכונה שלכם, תיצרו איתי קשר ואתם יכולים ליצור איתי קשר בוואטסאפ, אני אשאיר מספר טלפון הכל או באימייל, אין בעיה. אתם יכולים גם לרשום לי בתגובות ואני אצור איתכם קשר, אנחנו נמצא לזה פתרון, לא בעיה. ותרשמו גם בתגובות איזה אזורים מעניינים אתכם ואיפה הייתם רוצים שאני אטייל, קצת יעשה איזה סרטון.